מתקבל אירוע של ירי לעבר בית בתמרה, ניידות שמגיעות למקום, מתחילות לטפל באירוע, תוך כדי טיפול באירוע בתמרה מגיע והתקבל לנו עוד אירוע נוסף של ירי לעבר מסגד. בינתיים מקבלים דיווח על שלושה מקרים של שוד בתחנות דלק בגזרת תחנת שפרעם. הניידות מגיעות מיד, מטפלות בזה גם חקירתית וגם בזירה, מקימות מחסומים. בעקבות המחסומים למעשה נעצר חשוד שנמלט רגלית, אחרי מרדף אחריו הוא נעצר. צוות חקירה מיוחד שמוקם במרחב גליל, מנהל חקירה יסודית, מקצועית, ואחרי עבודה קשה והשקעה גם בתחום הטכנולוגי וגם בתחום הסיגנטי, למעשה הם מגיעים לכדי ראיות שמובילות בסופו של דבר לכתב אישום בבקשה למעצר עד תום ההליכים. משטרת ישראל משקיעה את כל המשאבים בטיפול גם בתופעת האלימות, ובטח ובטח בתופעת האמל"ח, כמו שאנחנו רואים במקרה הזה.